פעם באיזה קיץ ישבנו מעוז, אני ויקיר ג'רבי. אז יקיר ג'רבי סיפר לנו שזה פורים אחד, כשהם היו באיזה כיתה ד', אז מתן טריף היה איתו בכיתה. ואיזה יום אחד הם באו לבית ספר. עכשיו, תמיד בפורים הילדים לפעמים מבולבלים, לא יודעים מתי היום של התחפושות עצמו. אז הוא סיפר שמתן טריף הגיע לבית ספר, פתאום אחות של מתן טריף הקטנה באה מחופשת לליצן. וזה לא היה היום של התחפושות. אז היא אמרה לו, מתן, מה לא פורים היום? אז מתן אמר לה, מה את רוצה?